זה יום לא פשוט הבוקר הזה, ובפתח דבריי אני לא יכול שלא להתייחס לצבר הפרסומים, ובראשם הידיעה שפורסמה הבוקר בעיתון כלכליסט. מערכת אכיפת החוק לא יכולה לחפף במילוי החוק. מי שאוכף את החוק חייב להקפיד על החוק קלה כחמורה יותר מכולם. אסור לנו לאבד את הדמוקרטיה שלנו, אסור לנו לאבד את המשטרה שלנו, ואסור לנו לאבד את אמון הציבור בהם. זה מחייב בדיקה מעמיקה ויסודית מאוד.